אז באמת המוטיבציה ואנחנו מה שאנחנו נדבר היום, הבעיה שהזכיר גם אסף, שתהליכי האימות והתיקוף של מערכות הולכות וגדלות בהיקפן מחד. אם אנחנו מדברים על מערכות עילאיות שפותחו לפני משהו כמו בין 15 ל-20 שנה, המערכת עצמה הייתה פשוטה יותר, זה לא שטיל אי פעם היה משהו פשוט, אבל הטיל היה טיל, ובזאת הסתכמה המערכת, אולי היה לו גם איזשהו משגר מן הסתם, אבל בזאת הסתכמה המערכת, והוא היה צריך לבצע סט של משימות מאוד מצומצם. היום, בתחרות הפרועה בשוק, המערכת היא הרבה יותר מורכבת, הזכירו פה ונזכיר את זה עוד כמה פעמים, כי זה אחד הדברים שאפשר לדבר עליהם, כיפת ברזל, מערכת מאוד מאוד גדולה, מערך בעצם שכולל בתוכו הרבה תתי מערכות, יש מקם, יש שוב, יש משגר, יש המון טילים ולא טיל אחד. דובר פה קודם על ריבוי מודלים, אז יש לנו הרבה טילים במערכת כיפת ברזל, אז המערכת נהיית הרבה הרבה יותר מורכבת. המשימות שכל מערכת כזו צריכה לבצע הן רבות ומגוונות, כלומר טיל כבר לא צריך לבצע משימה מסוימת ולהיות משוגר רק ממטוס, כמו שלפני 15-20 שנה טילי אוויר-אוויר היו צריכים, המשימה שלהם הייתה להיות משוגרים ממטוס ולפגוע במטוס אחר וכולי. היום אותו טיל בניואנסים מסוימים, אני צריכה לדעת לשים אותו על משגר קרקעי, על משגר ימי, ממסוק, זה גם מערכת שפורסמה ממש בשנים האחרונות, טילי תמוז, טיל שפותח באמת משהו כמו לפני... גם נראה לי בערך 15 שנה, היה מסווג עד לא מזמן, והיום הפריצה הגדולה של הטיל הזה, שבעצם אותו טיל שהיה ממשגר קרקעי, היום אפשר לשגר אותו מכל פלטפורמה. בסדר? ואז גם אומרים לנו, זה as is, כלומר, הטיל נשאר אותו דבר, ומה הבעיה תוך חודש? שימו כזה. אתם יודעים ש-as is זאת ה-as הכי גדולה, וזה קצת בעיה. אז בעצם מה שאנחנו נדבר היום, אנחנו רוצים... סליחה, האתגר השלישי והגדול מכולם הוא האתגר שמציבים לנו אנשי השיווק. אם יש פה כמה כאלה, אז שהם ידעו שהם מוכרים את המערכות שלנו ומבטיחים שזה on the shelf ושום בעיה, תוך 9 חודשים עד שנה אנחנו מעמידים לכם את המערכת, כשאפילו את המדף עוד לא נגרו, אז אנחנו עכשיו צריכים לעמוד במה שאנשי השיווק הבטיחו. והמטרה היא באמת לייעל את תהליכי האימות ולקצר משמעותית את זמני האינטגרציה כדי לתת מערכת באמינות מאוד גבוהה בלי להתפשר על האיכות שלה בזמנים קצרים ככל שניתן, ואנחנו רותמים את הכלי שנקרא סימולציה מערכתית לטובת האתגר הזה. אנחנו נדבר קצת על הקונספט, על העקרונות של השיטה, מה אנחנו בחטיבת הטילים עושים עם המערכת הזו, על על תהליך הפיתוח, על שילוב באמת בתוך תהליך האינטגרציה. ובאמת אני רוצה להדגיש שמה שמיוחד במערכות שלנו, המערכות הטילאיות ברפאל, מייצרים המון מוצרים קטנים כגדולים, מכלולים ומערכות, ומה שמייחד את המוצרים, לא סתם אני מדברת כאן על סימולציות טילאיות, למרות שהיום הסימולציות המערכתיות הן לא רק לטילים, אבל טיל הוא מה שאנחנו קוראים מוצר גפרורי. שיגרת, הלך. אין... משגר, לא הצליח, בוא נחזיר אותו, בוא נשגר אותו, בוא נחזיר אותו, בסדר? The one way, ומוצר בדרך כלל מאוד מאוד יקר, ולכן כמו שאסף אמר, אנחנו מוכרחים לייצר לנו שדה ניסויים וירטואליים, כזה שכן אפשר להחזיר את הטיל ולשגר אותו אין ספור פעמים בכל מעטפת הטיסה, ולכן אני מדברת כאן על מערכות טילאיות. אנחנו נכנסים גם למוצרים אחרים, כי גם מוצרים אלקטרואופטיים שלא משוגרים, כמו מתעדים, כל מיני פודי תצפית, גם הם, לאט לאט אנחנו, א', גם הם נהיו מוצרים מאוד מורכבים. יש לנו היום מערכת בפיתוח, מתעד, שיש על מטוס 4 מתעדים, זה כבר איזשהו מערך של כמה מתעדים, והמתעדים האלה אמורים לזהות שיגורים של... מטרות מרובות, אז זה כבר לא פשוט לייצר ניסוי כזה שבו יהיו מטרות מרובות, יש הרבה תרחישים. אז גם כאן, למרות שאת המתעדים האלה לא משגרים, ואני יכולה לכאורה לעלות עם המטוס ולרדת ולעלות ולרדת, גם זה הופכת להיות פרוצדורה מאוד מאוד יקרה. וגם במערכות האלה אנחנו נכנסים מאוד חזק עם הסימולציות לאחרונה.
אז סימולציה בגדול, ודיבר על זה דוד הרבה, אני בהחלט, למרות שמדובר במערכת טילית ולא בתאים, יש דמיון רב, קודם כל להגדיר מהם גבולות המערכת, איפה זאת המערכת ואיפה הסביבה. אז המערכת היא המערכת שאני מפתחת, כלומר גבולות הגזרה של מה שבפיתוח שלי, אני מדברת על מערכת מבצעית שיש בה משגר, יש בה טילים, יש בה תא משימה, תקשורת, כל זה ביחד מייצר את המערכת, ומה שמגדיר אותה שאני חייבת את כל הרכיבים שלה כדי לבצע את המשימה שעבורה היא הוגדרה. אוקיי? מערכת כיפת ברזל לא יכולה ליירט טיל, בצורה מאוד מפושטת נגיד שזו המשימה של כיפת ברזל, זה לא בצורה מפושטת, זאת האמת. אני רוצה ליירט מטרות מסוימות, אני לא יכולה לעשות את זה בלי המקם, אני לא יכולה לעשות את זה בלי השוב, אני לא יכולה לעשות את זה בלי משגר, ואני לא יכולה לעשות את זה בלי טילים. לכן זה חד משמעית מגדיר לי את המערכת, גם אם לא את כולה רפאל מפתחת. אבל זו המערכת, כי המערכת הזאת מתפקדת כשלם אחד, היא יכולה לבצע את המשימה שלה רק אם אני ארכיב את כל החלקים האלה ביחד. אז הסימולציה של אותה מערכת היא דימוי של הרכיבים האלה. מעבר לדימוי המערכת עצמה, סימולציה כמובן מורכבת מקלט, יש לי תנאי התחלה, יש לי הגדרת תרחיש, יש לי אירועים שאפשר להזין תוך כדי, דברים שלא תלויים בזמן אלא תלויים באירועים אחרים שקדמו, יש כל מיני נתונים פרמטרים שאני רוצה לשחק איתם, ולא פחות חשוב, כי סימולציה לא עושים בשביל סימולציה, כמו שאמרנו, סימולציה משרתת מטרות כלשהן, אז אני חושבת שכמעט החלק הכי חשוב בסימולציה זה הפלט שלה, הנתונים הפיזיקליים שאני רוצה לראות כפונקציה של הזמן, תהליכים לוגיים שאני מעוניינת לבחון, טלמטריה מבצעית, אני עוד מעט ארד לפרטים האלה. חוץ מקלט, פלט והמערכת המבצעית שלי עצמה, אני גם חייבת לדמות את הסביבה, והסביבה כוללת בתוכה גם את האיומים שנגדם אני אמורה, שאובם אני אמורה לטפל, דימוי דינמי של המטרה, דימוי של העולם שלי בכלל. אז כמה מילים על סוגים של סימולציה, ודוד הרבה התייחס בהרצאה למתי אני יודעת שאינף הוא אינף. אמר את התשובה הלכאורה, לכאורה טריוויאלית והמאוד מאוד מאוד לא פשוטה ליישום, שבגדול כשאני רואה, או איך הוא אמר, מי שיושב בחדר אחר ולא מצליח להבחין בין האמת לסימולציה, סימן שזה אינף. אני חושבת שבמערכות שלנו זה לא ככה. לא זו התשובה, ועל מנת לתת את התשובה, מתי אני יודעת שמספיק זה מספיק, אני חייבת לשאול קודם שאלה מקדימה וחשובה מאוד, מהי המטרה של הסימולציה? למה אני, מה אני רוצה לסמלץ, מה אני רוצה להוכיח באמצעות הסימולציה? ואני אקח שוב דוגמה מכיפת ברזל, שאם עכשיו הסימולציה באה לענות, האם אני יכולה לבצע את תהליך הביות כנגד מטרה מסוג גרד, בסדר? אז די ברור לי שכדי לענות על השאלה הזו, ונניח שאני איש האלגוריתם ואני יודעת מה משפיע על תהליך הביות הזה, ואני יודעת שראש הביות עם החיישן האופטי שלה, בלי להיכנס יותר מדי לפיזיקה, החיכוך בצמות של ראש הביות זה משהו שהוא משפיע על התהליך הזה ועלול להביא אותי לשגיאות מאוד גדולות. דבר אחד שמאוד מאוד משפיע, דבר שני שמאוד מאוד משפיע זה מן הסתם התמרון של המטרה. כלומר, אם אני לא אסמלץ טוב ותמרון המטרה ויניח סתם לצורך ההגזמה שזאת מטרה בליסטית לגמרי, אם אין לה שום יכולות תמרון, אז מן הסתם garbage in, garbage out, אני אוכיח שבסימולציה שתהליך הביות עבר בהצלחה, אבל בניסוי הראשון מול טילגרד אין ספק שאני אקשל. כי לא דימיתי טוב את תאוצת המטרה, או לא דימיתי טוב את החיכוך בצמות של ראש הביות שנורא משפיע עליי. אבל אם עכשיו שואלים אותי ושאלו אותנו במהלך מבצע עמוד ענן, אני כבר מתבלבלת מכל המבצעים והשמות, במהלך עמוד ענן, מוכרחים להציב סוללה בגוש דן, כולם זוכרים את זה, ואיפה כדאי לפזר את המשגרים, או לפזר את המערך הקרקעי, כך שיחסה כמה שיותר שטח. מגוש דן, מדינת תל אביב, חשוב מאוד להגן עליה, סליחה לאנשים מהמרכז. אז
ברור שכדי לענות על השאלה הזאת, או ברור לאיש אלגוריתם שמבין במערכת הזאת, שהחיכוך של עצמות בראש הביות לא ממש מעניין. ולעומת זאת, לדמות את גדרות המקם, ולדמות את הטווחים של הטיל, הטווחים האנרגטיים של הטיל, זה דבר מאוד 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 חשוב. אבל אם אני אדמה במענה לשאלה הזאת את ראש הביות כאיזה מין קופסה שרק מחשבת לי קו ראייה בצורה אידיאלית, זה good enough. ולכן מתי enough זה enough? זה כפונקציה של מה שאני צריכה לענות עליו. אז יש פה מספר דוגמאות, אם אני עושה חקר ביצועי מערכתי או מפתחת מיירט, או בכלל סימולציה שאמורה לתמוך בתהליכי אינטגרציה של real time, או אם אני עכשיו מפתחת מכלול מול מפתחת מערכת, או אם אני רוצה עכשיו סימולציה בכלל לטובת מאמן, אוקיי? כל סימולציה כזו, enough is enough בדרגה אחרת, כפונקציה של מה שאני רוצה להוציא מהסימולציה. אז הזכרנו קצת מכלול והזכרנו מערכת, ואמרתי שמה שמגדיר מערכת זה השלם, אוסף החלקים שמבצע משימה מסוימת. אז עקרונות הסימולציה המערכתית אצלנו ועל פיהם אנחנו עובדים בחטיבה, במוצרים הטילאיים לפחות, זה שלכל דיסציפלינה או לכל מכלול יש את הסימולציה שלו. כשאיש שמפתח בקרה למערכת ההיגוי, ומערכת ההיגוי היא מכלול, כי מערכת ההיגוי בתור יחידה סגורה על עצמה, מבצעת את המשימה שלה. המשימה של מערכת ההיגוי, ככה בשתי מילים, גם למי שלא מבין, את המטריה, אני מספקת איזושהי פקודת הגה, ומערכת ההיגוי צריכה לתת לי את ההגה הזה. הכי טוב שאפשר. זאת המשימה שלה, זה מכלול שסגור על עצמו. הוא לא תלוי בשוב, הוא לא תלוי במשגר, הוא לא תלוי במקם. ולכן, איש הבקרה של מכלול ההיגוי צריך לבנות לעצמו איזושהי סימולציה ברמת המכלול, על מנת לפתח ולהוכיח את האלגוריתם שלו, ומן הסתם בסימולציה הזאת, דימוי מערכת ההיגוי צריך להיות מאוד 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 מפורט. באותה צורה, אלגוריתמי עיבוד תמונה, אלגוריתמי ניווט, אפילו תוכנה של מחשב מרכזי במקרים מסוימים, לכל אחד יש את הסימולציה שלו ברמת הדיסציפלינה, ברמת המכלול. יש פה איזושהי טילאות עם כוכבית, אני לא אכנס לזה, אבל בעיקרון טילאות זה איזושהי פונקציה שאחראית על אלגוריתמי ההטסה של הטיל, אלגוריתמי ההנחיה, מסלול, מי שמביא את הטיל למטרה שלו, מי שטיפונת, טיפונת במטריה, מבין שזה אלה כבר אלגוריתמים ברמה מערכתית. אין כאן איזושהי הוכחה ברמת מכלול. אני צריכה את כל המערכת לפחות של הטיל, במינימום, כדי להוכיח את האלגוריתמים מהסוג הזה, ולכן זה ככה בכוכבית בצד. הגדולה של התהליך שלנו, אני חושבת, שתפס תאוצה מאוד בשנים האחרונות, זה שכל קבוצה בונה לעצמה את הסימולציה ברמת המכלול, אבל היא תמיד פוזלת בעין אחת לזה שהמכלול הזה צריך להשתלב בסימולציה מערכתית. אוקיי? שזה הדבר הבא. ועל זה אחראית כבר הסימולציה המערכתית. יש איזושהי תשתית סימולציה של המערכת כולה, שלתוכה נכנסות הסימולציות הדיסציפלינריות. ואני בכוונה לא מזכירה כאן לא את התשתית, לא את הכלי, כי זה בכלל לא רלוונטי. רלוונטי פה התפיסה. אז אם חבר'ה של בקרת מערכות ושל ניווט מפתחים את הסימולציה שלהם ברמת המכלול בסימולינק, הם מפתחים את זה ככה, או מסתכלים על הקלט, פלט, על הדברים שאפשר לשלוט בהם מבחוץ, על יעילות הכתיבה, על קריאות הקוד, כל הנושאים האלה שבוודאי מוכרים פה לכולם, גם מתוך הראייה שהסימולציה הזאת צריכה להשתלב, הסימולציית המכלול הזאת צריכה להשתלב בסימולציה מערכתית, אמורה לתת תשובות במובן המערכתי, אמורה להתכנס לדרישות שיבואו מתוך הסימולציה המערכתית, אם זה זמן ריצה או חשיפה של פרמטרים החוצה, או כל דבר שמפתחי הסימולציה המערכתית ידרשו מהם. אז באמת יש לנו סימולציות, חלקי סימולציה בסימולינק, שבאמת בקוד אוטומטי משתלבים לתוך הסימולציה המערכתית. לפעמים הסימולציה של המכלול יכולה להיות סימולציה ב-C, או כל כלי אחר, לפעמים זה כלי טיבם אפילו, אבל תמיד עם עין אחת ועם פזילה לתוך הסימולציה המערכתית. זה כמובן מגדיר תכנון מראש בכלל, הצלחה של סימולציה, תכנון, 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 להגדיר את הממשק היטב,
להגדיר את המבנה, להגדיר את תהליך האינטגרציה, ואם יש דרישות מיוחדות, כמו שנתתי לדוגמה, כמו זמן ריצה, זה חייב לבוא בשלב מוקדם ככל האפשר. זה ככה מבחינת התהליך. יש מספר עקרונות שאנחנו מונחים על פיהם בבניית הסימולציה המערכתית, ואני אחר כך כשאני אדבר על מה שאנחנו עושים עם הסימולציה הזאת, אז אני אקשר בין העקרונות או איך העקרונות האלה משרתים את המטרות של הסימולציה. אז העיקרון הראשון שעל פיו אנחנו עובדים זה שיקוף פיזי של המערכת. לכאורה, אם אני רוצה לדמות טיל, אני אדבר ברמה של אובייקט, במושגי תוכנה כלשהם, הייתי יכולה לדמות את כל הטיל בבלוק סימולינק אחד, או במודול תוכנה אחד, ואני יכולה גם לפרק אותו. בטיל יש מדידים, בטיל יש יחידת חישוב, בטיל יש מפעילים כמו היגוי, בטיל יש מנוע, ולכאורה רמת האימות של הטיל הזה תהיה אותה אחת אם אני אעשה את זה במודול אחד, או שאני אפרק את זה לתתי מודולים. לנו חשוב מאוד לשקף במבנה הסימולציה את המבנה הפיזי של המערכת. אני אזכיר כרגע את היתרונות, ונחזור לזה כשנדבר על מטרות הסימולציה. אז נושא אחד חשוב מאוד הוא, כמו שאסף דיבר, הוא הנושא ההיברידי. באיזשהו שלב בחיי הפיתוח של הפרויקט, אנחנו נגיע למעבדה ונרצה להחליף חלק מהאלמנטים שמדומים כאן באלמנטים חומרתיים. עם כל הבוכתיה של טיל, שלא לדבר על קריאות וכולי, שזה לכולם ברור, אם הכל ימודל בקופסה אחת, אני לא אוכל לבצע את זה בצורה חכמה, אז זה שיקול ראשון. שיקול שני הוא כל הנושא של ריוז או בדיקות של אלמנטים אחרים, כי כמו שאמרתי, אומרים לנו, קחו את הטיל הזה, שחובר למשגר קרקעי, ועכשיו, as is, רק התחלף במשגר אווירי או מספינה. שוב, אם כל המערכת הזאת מודלה באובייקט אחד, ברור שעכשיו הניתוק של המשגר הקרקעי והוספת דינמיקה של ספינה זה משהו מאוד לא טריוויאלי, אבל אם בניתי נכון את המערכת מראש, אז קל לי מאוד להוציא את קופסת המשגר, לשים במקומה משגר אחר, חיישן אחר, מנוע אחר, אוקיי? בדיוק אותם תהליכים שאנחנו בכובע של מפתחי אלגוריתמים מעניין אותנו לראות, ככל שנבנה את הקופסה הזאת בצורה חכמה יותר ומודולרית יותר, נוכל לענות על התשובות האלה יותר בקלות, ואני מזכירה, time is money, ותהליכים האלה צריכים להיות קצרים ויעילים ככל שאפשר. אז זה בעצם העיקרון הראשון, והעיקרון השני שטיפה הזכרנו, ובעיניי וגם שוב כמו שדוד כבר הזכיר, הקשה מכולם, השיקוף הפיזיקלי של המערכת, ואיך אני יודעת ששיקפתי מספיק טוב, ולא פחות חשוב, לא יותר מדי טוב, אמרנו, לפי הגדרת המטרות, מה אני רוצה לדמות כאן, ואיזושהי הבנה, זאת אומרת, לחלק הזה מאוד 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 צריך את הניסיון ואת ההבנה האלגוריתמית של מה הדברים שמשפיעים עליי, שמשפיעים על התהליך שאותו אני רוצה להוכיח, או ישפיעו על ביצועי האלגוריתמים שלי. אני חושבת שזה החלק המסובך ביותר שלא לומדים אותו בשום מקום עד שלא מתנסים ו... לצערנו גם נכווים מדי פעם, ולפעמים אנחנו הולכים לניסוי, בסוף בכל זאת צריך לעשות כמה ניסויים אמיתיים, ורואים איזושהי תופעה הזויה של איזושהי גמישות במערכת, וזה קרה לנו, או איזשהו חריר אוויר ברמה של מיקרונים, שבידר טיל במשקל 2 טון. זה קרה, וזה לא סומלץ, כי מי חשב, ולפעמים... גם זה קורה, אבל אנחנו לומדים כל הזמן מהניסיון. אז ללא ספק, העיקרון הזה ברור, אני רוצה להוכיח אלגוריתמים, אני רוצה להראות ביצועים, אני חייבת לשקף את המערכת בצורה הנכונה מבחינה פיזיקלית. ושוב, העיקרון הזה שלפיו הסימולציה הזאת נבנית מסימולציות של מכלולים, בא פה מאוד לעזרתנו. כי האיש שממדל את מערכת ההיגוי בכובע שלו כ... בקר מערכת ההיגוי, מכיר טוב טוב את המערכת שלו ויודע למדל אותה בצורה טובה, ואיש המנוע את המנוע, ואיש אווירודינמיקה, ואותו אינטגרטור שבונה את הסימולציה המערכתית,
שיכול להיות שיש לו טיפה פחות הבנה בכל אחד מהמכלולים, מסתמך בעצם על המקצועיות של האנשים בתתי המערכות. החלק השלישי שמשרת גם הוא את הוכחת המערכת, זה תמיכה בתהליכים מערכתיים ובאינטגרציה. אסף הזכיר, המוצרים שלנו הם עתירי תוכנה, ובאמת לא מזמן ישבתי עם אנשי מחשב מרכזי, וככה בטעות מישהו התבטא ואמר, ואז התוכנה מרימה את הכנפיים, או ואז התוכנה מרימה את הטיל, ואני אמרתי, ואני חשבתי שהכנפיים מרימות את הטיל, אז כל אחד איכשהו מסתכל על זה, אבל באמת התוכנה היום היא חלק מאוד מרכזי במערכות הטילאיות, ואנחנו באמצעות הסימולציה היום, ואני עוד אחזור לזה, מגיעים לרמת בשלות ואימות של התוכנה, לפני שיש לנו איזשהו רכיב חומרתי על השולחן. לא רק על ידי זה שאנחנו משלבים אלגוריתמיקה בתוך הסימולציה, כמו שאסף הזכיר, אלא אנחנו ממש משלבים את כל יחידת המחשב, דימוי של כל יחידת המחשב המרכזי, שזה מעבר לאלגוריתם, כל הממשק המבצעי, כל הלוגיקות שעוטפות את זה, בעצם עד כדי מערכת הפעלה ותקשורות, שזה כשאני עובדת ב-PC או במערכת מדומה, לא מעניין אותי. כל שאר הדברים, כל המטען הפונקציונלי החשוב שיש לי ביחידת התוכנה, ואני מזכירה, כולל ממשק מבצעי, כולל המרת יחידות, כולל כל הדברים האלה שבכובע הפיזיקלי, לכאורה לא מעניינים אותנו. כלומר, אלגוריתם נושא אלגוריתמים, אני מניח שהוא מקבל רדיאנים, מוציא רדיאנים, הכל בסדר, מטרים לשנייה, כולנו מדברים באותה שפה, עד שמגלים, ושוב, הכל מקביעות שקרו, עד שמגלים שלקחו מערכת, החליפו את מערכת המדידים, מערכת המדידים הזו היא אמריקאית, מודדת בפיטים, לא במטרים, לא לקחו את זה בחשבון, והנה, טיל ברצפה וזה קרה. אז לו הייתי משלבת את כל המחשב המרכזי עם הממשק המבצעי, עם אותו מערכת מדידים כבר ברמת הסימולציה, ולא מחכה שתבוא מערכת המדידים האמיתית, יכול להיות שהייתי כבר מגלה את זה בסימולציה. אז אנחנו משלבים היום תוכנה בסימולציה ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה יתרון עצום מבחינה של אינטגרציה של ממשקים. קחו שוב את מערכת כיפת ברזל, השוב מפותח באמפרס, המקם באלטה, מערכת הטיל אצלנו, המשגר אצלנו אבל בחטיבה אחרת, וממשקים מבצעיים לרוב בין כל החלקים האלה. וברור לנו שאנחנו לא רוצים להגיע לסוף הדרך, לשים את כל הכרטיסים האלה האמיתיים על השולחן ולהתחיל לראות את זרימת המידע ביניהם. ובסימולציית כיפת ברזל יש לי את דימוי השוב על ממשקיו ומבצעים המלאים, כנ"ל המקם, כנ"ל הטיל, כנ"ל המשגר. אני חושב שכולם יכולים לדמיין את הכוח הגדול שיש לנו במערכת כזו. זה מבחינת ממשקים, אבל גם מבחינת תהליכים מערכתיים, אם תהיה לי רק סימולציה של טיל, או רק סימולציה של שוב, ובתוך הדימויים האלה ישבו רק התהליכים הפיזיקליים, ואני לא אראה את התהליך המערכתי כולו מקצה לקצה, אז יכולת האימות שלי והבדיקה שלי של המערכת היא מאוד מאוד לוקה בחסר. הצרה הגדולה שלנו, כמו שאומרים, אין רע בלי טוב, שזה נורא יפה כל המטרות האלה וכל העקרונות האלה, אבל כמו שבדרך כלל קורה, הם די עומדים בסתירה אחת לשני. כי כמו שהזכרתי קודם, את איש האלגוריתם, או את איש שאני קוראת לו האיש הפיזיקלי, הוא באמת רוצה לדמות את מערכת ההיגוי, הוא רוצה לדמות את מערכת ההיגוי בפרטי הפרטים, ובשבילו אין אף פעם enough is enough, כמו שדוד הזכיר, ועד שהוא לא ידמה את הגן הכי בסיסי, או במקרה שלו, את האלקטרון הכי בסיסי שעובר במערכת ההיגוי, או את באמת את החיכוך ואת הצמיגות, אם אנחנו מדברים על סרבו הידראולי, זה בשבילו לא מספק, והוא חייב את זה בתוך הסימולציה. אבל מה לעשות, בשביל לדמות את התהליך הפיזיקלי המאוד מאוד מהיר הזה, אני עכשיו צריכה לדמות את להריץ את הסימולציה בתדרים מאוד מאוד גבוהים. אז זאת המטרה שלו,
ולעומת זאת, המטרה של מהנדס המערכת, אני מזכירה, היא לראות איך לפזר את המשגרים בגוש דן, והוא רוצה עכשיו להריץ אלפי תרחישים עם עשרות טילים ועם מאות מטרות, ואם עכשיו בכל אחד מהטילים המדומים בסימולציה יהיה את אותה צמיגות הזאת שמכריחה אותי להריץ את הסימולציה ב-8,000 הרץ, אז אני אחכה, מבצע עמוד ענן כבר יסתיים עד שאני אתן את התשובות, והמטרות פה עומדות בסתירה אחד לשני. ואיש האלגוריתם, עוד איזושהי סתירה, איש האלגוריתם אמרנו, הוא חי בעולם פיזיקלי. העובדה שבסופו של דבר לוקחים את הנתון הזה שיוצא מהאלגוריתם שלו, ומעבירים דרך סקייל פקטור, ומקבצים, ומרחיבים, וליטל אינדיאן, וביג אינדיאן, ממש, ממש לא רלוונטי לו לחקר האלגוריתם, אבל אותו איש תוכנה שגם רוצה לאמת את התוכנה, את הפריפריה, הוא רוצה גם לדמות אותה באמצעות אותה סימולציה, רוצה להוכיח את הדברים האלה, את הממשקים המבצעיים. שוב, שתי מטרות שעומדות בסתירה אחד לשני, כי עכשיו איש האלגוריתם רק רוצה לבדוק מה היה קורה אם הוא היה מוסיף עוד איזה נתון בממשק, אבל הממשק הזה כל כך דרקוני בעיניים שלו, שהוא צריך איתו את איש המחשב המרכזי כדי להוסיף עוד איזה נתון לממשק, והנה יש לנו סתירה בין המטרות השונות שהסימולציה אמורה לשרת אותן. אז העיקרון שמנחה אותנו בעבודה, ואמרנו זה צומח מלמטה למעלה, העיקרון שמנחה אותנו בסימולציה המערכתית היא סימולציה אחת. סימולציה אחת שמשרתת את כל המטרות האלה, ויש לנו כאן איזושהי דוגמה מהחיים, אם הייתי מצליחה לקרוא מה כתוב, אבל איזושהי סימולציה שמכילה גם את דימוי הטילים וגם את דימוי המטרות והסביבה, והמשגר והשוב, ובתוך טיל יש לי את ראש הביוד והסרבו והמנוע והאווירודינמיקה והמסה והמחשב המרכזי ותהליך עיבוד התמונה, ואני חושבת שהבנתם, וזה עוד לפני שטיפלנו בריבוי מטרות, ריבוי מקמים, ריבוי משגרים, ריבוי טילים, נושא שהוזכר כאן קודם על ריבוי אובייקטים ועוד נושאים שמסבכים. אז איך בכל זאת אנחנו מטפלים בסתירות האלה בין השימושים השונים? פה בא לעזרתנו נושא הקונפיגורציות. סימולציה המערכתית בנויה בקונפיגורציות. אני יכולה להריץ טיל, נרד רגע לרמה של טיל, אני יכולה להריץ טיל שבו ראש הביות מדומה בצורה מאוד מאוד מלאה, ויצריך אותי לרוץ באלפי הרצים כדי באמת לדמות את הפיזיקה שאני רוצה להביא לידי ביטוי, אבל אני יכולה גם לדמות אותו כאיזושהי פונקציה תמסורת פשוטה, שמדמה קו ראייה בצורה אידיאלית, ואני יכולה בקלות, כי בניתי את הממשקים עבור שני המודלים האלה, את ה-input-output בניתי בדיוק באותה צורה, והם חליפים, ואם עכשיו רוצים לבדוק את תהליך הביות לעומק, אני אריץ את זה עם המודל הזה, ואם עכשיו אני רוצה לענות על לבחור לגבי גוש דן, אני אריץ את זה עם מודל מפושט. אני יכולה ללכת עוד יותר למעלה, ולהגיד, כל הטיל שלי, כשאני רוצה באמת לעשות איזושהי סטטיסטיקה של כיסוי, כל הטיל שלי הוא יכול להיות משהו נורא נורא מפושט, למי שקצת בא מהעולם הזה, כל הטיל יכול להיות איזושהי נקודת מסה, עם איזושהי סטטיסטיקה של מרחקי החטאה, איזושהי סטטיסטיקה חכמה של מרחקי החטאה, וזהו. זה איזושהי קופסה שחורה פשוטה מאוד, שרצה מאוד מאוד מהר, ואני יכולה עכשיו לשים מאות כאלה, כפי שאתם יודעים, גם בכיפה, גם בשרבית קסמים, שזה האח הגדול של כיפת ברזל, אלה הסצנות, אלה התרחישים שאיתם אנחנו צריכים להתמודד. יש לנו מאות טילים, ואני רוצה עכשיו לראות האם המקם עומד באומס, לא עומד באומס, אז באמת שהאווירודינמיקה של הטיל לא נורא רלוונטית לשאלה הזאת, וטיל בתור נקודת מסה, עם איזושהי סטטיסטיקה והחתימה הטרמית שלו, בהחלט מספק אותי. אבל אם אני לטובת העניין הזה חייבת לבנות את הסימולציה בצורה מאוד נכונה, ככה שהממשקים של אותו טיל מפושט והממשקים של הטיל המלא יהיו אחד ויהיו ברי החלפה. דלג. אז מה אנחנו עושים עם זה? הזכרתי, אני חושבת, קצת דרך העקרונות, נחזור על זה שוב. המטרה המסורתית ביותר של סימולציה מזה שנים, היא סביבת פיתוח ואישור לאלגוריתמי המערכת. ושוב, דגש אלגוריתמי המערכת. כשאיש מכלול רוצה לפתח איזושהי אלגוריתם ברמת המכלול, הוא לא צריך ולא כדאי לו להשתמש בסימולציה המערכתית, הוא צריך להשתמש בסימולציית המכלול שלו.
אבל כאשר אנחנו מדברים על אלגוריתמים מערכתיים יותר, כמו למשל בקרת טיסה, אני צריכה איזושהי סימולציה כבר ברמה יותר רחבה, את מודל היגוי, אווירודינמי, מסה, דינמיקה, כל מה שמשפיע לי על בקרת הטיסה. שוב, השיקול כאן, או העיקרון כאן של השיקוף הפיזיקלי והשיקוף הפיזי הוא חשוב מאוד, ואני יכולה לאמת את אלגוריתמי בקרת הטיסה שלי בתנאים שונים, עם פרמטרים שונים, אין ספור תרחישים. ושוב, בכובע הזה של מפתחת אלגוריתם, העובדה שבסופו של דבר האלגוריתם הזה יושב בתוך איזושהי יחידת מחשב, לא או פחות רלוונטית לטובת פיתוח האלגוריתם. החלק השני שתפס תאוצה מאוד בשנים האחרונות, הזכרתי אותו, הוא באמת לפני השלב ההיברידי, לפני שיש לי חומרות על השולחן, זה כלי להורדת סיכונים בפיתוח, בהיבטי אינטגרציה, אישור תוכנה. דיברנו על זה, יכולת בדיקת תהליכים מערכתיים מקצה לקצה, משיגה אמינות תוכנה גבוהה, משמעותית, על ידי זה שאני משלבת ממשקים מבצעיים. ושוב, דיברנו כאן, וזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, דיברנו על זה שכשאנשים מפתחים את סימולציית המכלול, או יותר מזה, אפילו כשהם מפתחים את המכלול עצמו, הם לוקחים בחשבון שזה יצטרך באיזשהו אופן להשתלב בסימולציה מערכתית. והדוגמה של תוכנה היא דוגמה מצוינת. כי לכאורה, כשמישהו מפתח תוכנה, שאיזשהו כרטיס, יחידת תוכנה, לטובת, זה אמנם לא הנדסת תוכנה נכונה, אבל התוכנה תעשה את אותו דבר אם הוא יפריד בין החלק הפונקציונלי לחלק של התקשורות, לחלק של התזמונים, לחלק של הדיבור מול מערכת הפעלה. אם הוא יפריד את זה ברמה של שכבות, זה ייתן משהו, ואם הוא יעשה הכל ביחד ובדק את זה מספיק טוב, יכול להיות שזה יעשה את אותו דבר. אבל אם אני אקח את אותה תוכנה שהוא עשה הכל יחד, טיפל במערכת הפעלה ופנה לתקשורות וביצע את האלגוריתם והכל בפונקציה אחת, אם אני ארצה את זה עכשיו לשלב בסימולציית PC, זה כמעט בלתי אפשרי. וזה היה בלתי אפשרי בעבר. אבל היום כשחבר'ה של מחשב מרכזי אצלנו מפתחים את יחידת התוכנה, הם מפתחים אותה מראש מתוך ידיעה שהם ירצו לשלב את זה בסימולציית PC. זה משהו חזק מאוד, אתם צריכים טיפה להקל את זה. כלומר, כשאני לוקחת את יחידת המחשב המרכזי הזו, אני מקלפת מעליה את השכבות, מקלפת ממש בקלות את שכבת הטיפול בתקשורת ואת שכבת הטיפול במערכת ההפעלה המסוימת שאיתה פועל הכרטיס האמיתי, ונשארתי עם המטען הפונקציונלי שמעניין אותי לשלב בסימולציה, ואנחנו עושים את זה היום כמעט ב-no time, וזה יתרון עצום. המטרה הנוספת שאיתו אנחנו עושים שימוש בסימולציה, הזכיר את זה אסף, הסימולציה היא היברידית, סיימתי איזשהו שלב של הוכחה על השולחן, ביצעתי איזשהו אימות ברמה אלגוריתמית, הגעתי למקסימום יכולות הבדיקה שלי מבחינת ממשקי תוכנה, זה לא מספיק וחס וחלילה שלא נשכח שאנחנו לא מסיימים הוכחה של מערכת בסימולציה. זה איזושהי יומרנות ואיזושהי יוהרה אולי מצד אנשי הסימולציה, לא לשכוח. צריך להקדיש את הזמן ואת המשאבים לבדיקת המערכת האמיתית, אבל התשתיות שלנו היום בנויות ככה שאנחנו יכולים בקלות להחליף מודל או מודול בחומרה אמיתית בצורה מודולרית ופשוטה, שוב תוצאה של זה שתכננתי פיזית נכון את המערכת. את ה-ICD כבר מימשתי בסימולציה, אז כשאני הולכת לחבר את הקופסה האמיתית, העסק נהיה הרבה יותר פשוט, יש לנו מנגנון ניתוב מידע חכם שיודע להגיד, עכשיו אני מקבל את הנתונים ממודל, או עכשיו אני מקבל את הנתונים מיחידת חומרה האמיתית. מי שמכיר קצת ברפאל, לזה אנחנו קוראים גס. אז באמת התחלנו מסימולציה, שהיה בה איזשהו דימוי של אלגוריתמים, ודימויים של חומרות שונות, ודימויים של מערכת פיזיקלית. אני הולכת ומחליפה את כרטיס האלגוריתם הזה, דרך אותו מנגנון ניתוב בכרטיס אמיתי, והסימולציה ממשיכה לנגן ולא יודעת בכלל שהחליפו לה את הדימוי הזה ביחידה אמיתית. עכשיו, לכאורה אפשר לשאול מה הבעיה,
כל מי שיתעסק בבדיקות תוכנה, למה אני צריכה את כל הסימולציה? אני אקח את הכרטיס הזה, יזריק לו כל מיני אינפוטים, אראה כל מיני אוטפוטים, והוכחתי את הכרטיס הזה. זאת אומרת, למה אני צריכה את הסימולציה בצד על מנת לעשות בדיקות תוכנה לכרטיס הזה? אז מה שמאפיין מאוד את המערכות שלנו ברמה המערכתית, שוב, וזה אותו ריבוע שציירתי על בקרת הטיסה, שהתהליכים שלנו הם תהליכים בחוג סגור, גם את זה דוד השפיע, הזכיר, סליחה. לא רק שיש איזושהי השפעה שמשהו מוביל למשהו, אלא התהליך הוא תהליך בחוג סגור. אני נותנת איזושהי פקודת הגה, זה גורם לטיל לזוז בצורה מסוימת, וכתוצאה מזה שהטיל זז בצורה מסוימת, לפי זה אני אתן את פקודת ההגה בצעד הבא. ולכן אני לא יכולה לבצע פה בדיקות בחוג פתוח. אנחנו עושים גם את זה, אבל זה לא מספק. מכיוון שלהעיף טיל במעבדה זה טיפונת מסובך, אז כי אני עושה בדיקות תוכנה ליחידות האלה, אני חייבת את הסימולציה לצד החומרה האמיתית. וככה אני יכולה ללכת, אנחנו קוראים לזה מודל הזוגות, ואת כל תיאוריית השילובים, שגם היא בבסיס השיטה, אחרי ששילבתי יחידת מחשב מרכזי אמיתית, עכשיו אני גם יכולה לשלב סרבו אמיתי, ומחשב עיבוד תמונה אמיתי, וככה לעלות בתהליך האימות, ולשלב גם עוד ועוד רכיבים אמיתיים, את האווירודינמיקה, אנחנו לעד נשאיר כנראה בסימולציה. עד כדי הגעה לקונפיגורציה מלאה ככל שניתן. ושוב, אני מזכירה כאן את המטרות השונות של הסימולציה, כי כשאני רצה במערך היברידי, אז אחד האילוצים הקשים שלי הוא באמת זמן ריצה. אני חייבת פה, הזכרתי חוג סגור, אני חייבת להתכנס פה לזמני ריל טיים. בזמני הריל טיים שלנו במערכות עילאיות, וגם במערכות כמו שאסף הזכיר, כמו במעיל רוח, הם בקצבים מאוד מאוד גבוהים. המחשב המרכזי של מערכת שרבית הוא בקצבים של אלפי הרץ. ואני צריכה בעצם שצד של סימולציה, כל מה שאמרתי, כל הדימוי של התהליך הפיזיקלי, יתכנס לתוך צד חישוב של אותה יחידת מחשב מרכזי אמיתית. ושוב, באה לעזרתי הקונפיגורציות, כי כשאני רוצה לאשר משהו במעבדה היברידית, אני זוכרת מה המטרה שלי. במעבדה היברידית לא מעניין אותי לאשר ביצועים. אני רוצה לאשר ממשקים. אני רוצה לאשר את התהליך מקצה לקצה. ולכן אני אשתמש שם כנראה בקונפיגורציות של דימויים מפושטים, כי בשלב הזה האימות הוא בהיבטים של אישור מערכת, ולא בהיבטי ביצועים. וזה מאוד חשוב. סיימתי להוכיח את, ככל שניתן, את המערכת על השולחן, סיימתי להוכיח ככל שניתן את המערכת, התהליכים, את האלגוריתמים ברמה של סימולציה היברידית. וכמו שאמרנו, אני לא יכולה לעשות אין ספור ניסויים, והסימולציה, אני חושבת, אסף הגדיר את זה מצוין, שדה ניסויים דיגיטלי, זה ממש, ככה אנחנו מסתכלים על זה. אנחנו יכולים לחזות את התנהגות המערכת באין ספור תרחישים, ואנחנו באמת, שוב אני אקח לדוגמה את כיפת ברזל, אלפי ועשרות אלפים תרחישים שבהם המערכת הזאת צריכה לעמוד, קסאמים וגרדים ומלטים ובמזג בלילה וביום וברוחות כאלה ואחרות ותלולי מסלול ושטוחי מסלול ועם ראש ביות כזה ועם ראש ביות אחר. כולם קצת מכירים את הנושא. אפשר באמצעות הסימולציה לעשות ניתוח של גזרות בטיחות, לעשות בדיקות רגישות לדברים מסוימים, לייצר בדיקות התכנות לדור הבא, ניתוחים סטטיסטיים, הכל באמצעות אותה סימולציה. זה גם הכלי המרכזי, כמו שאמרנו, לביצוע ניסויים בשיטת ללכת בלי ולהרגיש עם. אני חייבת, ושוב מזכירה את זה הרבה לאנשים של התחום שלי, לא להיות יהירים מדי לגבי הסימולציה, מוכרחים לבצע מספר מסוים ומסוים משוב אמנות של ניסויי שדה בנקודות מושכלות, מתחילים בדרך כלל בנקודות נומינליות, בוחרים כמה נקודות קצה, ומתקפים את הסימולציה באמצעות הניסויים, כל הזמן מתקפים את המכלולים מול המכלולים האמיתיים, מתקפים את כל הסימולציה מול המערכת האמיתית, מפענחים את הניסויים בעזרת הסימולציה המערכתית,
לפעמים התהליך הוא לתקן פרמטרים בסימולציה, לפעמים התהליך הוא הפוך, באמת לזהות כשלים בניסוי באמצעות מידול תופעות בסימולציה. אבל once יש לי איזשהו ביטחון בסימולציה שלי, ותיקפתי אותה, אני יכולה להריץ אותה במגוון רחב של ניסויים במרכאות, ויש לי תוצאות ברות סמך על סמך המודלים המתוקפים מניסויי השדה. לנו כאן איזושהי דוגמה לתהליך של ניסוי, תהליך מאוד מאוד חשוב שנוטים לדלג עליו, אבל לפעמים יוצאים מניסוי, אני אומרת את זה הרבה ברפאל, הניסוי היה מוצלח, הוא היה מוצלח כי הוא פגע במטרה, אבל הוא לפעמים פגע במטרה כמעט כמעט בניסים, אז היה, באמת הייתה לנו איזושהי מערכת, הטיל פגע במטרה, אבל כשהתחלנו להסתכל פנימה לתוך הגרפים, אז ראינו שההגה שנצרח בפועל היה הרבה יותר גבוה ממה שראינו בסימולציה. יש לנו כאן טלמטריה מניסוי, יש לנו כאן סימולציה נומינלית, וזה כמות ההגה שנצרכה, ואותו הגה שנצרח היה מאוד מאוד קרוב, נדמה אני זוכרת נכון, הגבול היה שתי מעלות, כלומר אם הוא היה צריך קצת יותר הגה, מן הסתם הניסוי הזה היה נכשל. ולכן זה לא מספיק לומר, הטיל ביצע את מטרתו, אפשר להמשיך הלאה, אנחנו מוכרחים לתקף את הסימולציה עם תוצאות הניסוי, כי אם אני אקח עכשיו תרחיש קצת יותר קיצוני, הוא כנראה היה נכשל. ובאמת אני יכולה באמצעות הסימולציה להתחיל לשחק עם כל מיני פרמטרים, קצת מי שמכיר את המטריה יודע מה משפיע על הגה, מה יכול לגרום לזה, או שהמודל האווירודינמי שלי לגמרי שגוי, או שהיה איזשהו בייס על ההגאים, איזושהי מדידת הגה לא נכונה, שגרמה לי בחוג הסגור לצרוך הגה יותר גבוה, ובאמת באמצעות הסימולציה אני יכולה לנסות הכל, לשחק קצת עם פרמטרים אווירודינמיים ולראות אם אני מתקרבת לתוצאות הניסוי, לשים שגיאות הגה ולראות אם אני מתקרבת לזה, ובאמת התהליך הזה בוצע, והתגלה באמת שהיה איזשהו בייס על המדיד, שאם אני מסמלצת אותו אני מגיעה לתוצאות מאוד קרובות לסימולציה. זה תוקף, עכשיו הלכו לניסוי קטן של המכלול וראו שבאמת יש את השגיאה הזאת במדיד, ועכשיו יכולתי, אחרי שיש לי סימולציה מתוקנת, להריץ שוב את מרחב התרחישים ולראות שלצערי במגוון רב של תרחישים הטיל הזה היה נופל, ולטפל בבעיה הזאת. אז הסינרגיה בין האימות, התיקוף של הסימולציה, תמיד לסמוך עליה ותמיד לא לסמוך עליה, ולדאוג לתקף אותה כל הזמן. שזה קצת פחות חשוב. זמני תם, נכון? גם על הסיכום? אוקיי, אז רק כמה מילים אחרונות לגבי התשתית שאיתה אנחנו עובדים בסימולציות מערכתיות. זה בניגוד, ופה אני חושבת זה הזמן שלי להתחבא מתחת לסטנד, שבניגוד, כן, אני הולכת לבדוק אם לא פינצ'רו לי את הרכב, כי בניגוד לשמואל אמר שלמרות שאנחנו לא משתמשים בסימולינק, הוא מרשה לי להציג פה. אבל האמת שזו שאלה כבדה שאנחנו בוחנים אותה כל הזמן, אבל היום, נכון להיום, בסימולציות המערכתיות של טילים, התשתית שאנחנו עובדים איתה היא תשתית רפאלית, נקראת רמוס למי שמכיר את המושג, תשתית שהיא באפליקציה של C++. כן, זה רמוס גס, ויש גס סימולינק, אז הנה מצאנו את הקשר. באמת מתוך ראייה של מערכת מאוד מאוד גדולה, שצריכה לעמוד בזמני ריצה מהירים ביותר, אבל אני מוכרחה לציין, ואני לא אומרת את זה פה לצורך ההרצאה, ושמואל מכיר את זה שאנחנו בוחנים כל הזמן את סוגי המערכות שאיתם אנחנו כבר כן יכולים לעבוד בסימולינג, ובוודאי, כמו שהזכרתי, ברמת המכלולים, הרבה מהמכלולים שלנו, דימויי המכלולים, מפותחים בסימולינג, מיוצר מהם קוד אוטומטי, שמשולב לתוך הסימולציה שלנו, אז יש לנו גם ספרייה לבניית הסימולציות, מנגנונים של אינטגרציה, המעבר נתונים וכולי וכולי, גם סביבת אפליקציה להרצת הסימולציות לניתוח שלהם, וגם כפי שהזכרתי אותו מנגנון שמדבר בין הסימולציה לבין סביבת החומרה בסביבה ההיברידית, ובדומה לסימולינק או בדומה לאפליקציות שונות, מטלאב וכל אפליקציה אחרת של סימולציה, איש האלגוריתם רוצה שמישהו יטפל, איזה מישהו יטפל עבורו באופן אוטומטי בכל העבודה השחורה, קלט, פלט, אינטגרציה, תשתיות מונטה קרלו, תשתיות מתמטיות וכולי וכולי, וזה מפנה את מפתחי הסימולציה ומפתחי האלגוריתמים
להתמקד בדימויים הרלוונטיים לאותה מערכת. סנאפשוט של התשתית שלנו. עד כאן, תודה. הסימולציה המערכתית, ואני אחר כך כשאני אדבר על מה שאנחנו עושים עם הסימולציה הזאת, אז אני אקשר בין העקרונות או איך העקרונות האלה משרתים את המטרות של הסימולציה. אז העיקרון הראשון שעל פיו אנחנו עובדים זה שיקוף פיזי של המערכת. לכאורה, אם אני רוצה לדמות טיל, אני אדבר ברמה של אובייקט, במושגי תוכנה כלשהם, הייתי יכולה לדמות את כל הטיל בבלוק סימולינק אחד, או במודול תוכנה אחד, ואני יכולה גם לפרק אותו. בטיל יש מדידים, בטיל יש יחידת חישוב, בטיל יש מפעילים כמו היגוי, בטיל יש מנוע, ולכאורה רמת האימות של הטיל הזה תהיה אותה אחת אם אני אעשה את זה במודול אחד, או שאני אפרק את זה לתתי מודולים. לנו חשוב מאוד לשקף במבנה הסימולציה, את המבנה הפיזי של המערכת. אני אזכיר כרגע את היתרונות, ונחזור לזה כשנדבר על מטרות הסימולציה. אז נושא אחד חשוב מאוד, הוא, כמו שאסף דיבר, הוא הנושא ההיברידי. באיזשהו שלב בחיי הפיתוח של הפרויקט, אנחנו נגיע למעבדה, ונרצה להחליף חלק מהאלמנטים שמדומים כאן, באלמנטים חומרתיים. עם כל הבוכתייה של טיל, שלא לדבר על קריאות וכולי, שזה לכולם ברור, אם הכל ימודל בקופסה אחת, אני לא אוכל לבצע את זה בצורה חכמה, אז זה שיקול ראשון. שיקול שני הוא כל הנושא של ריוז או בדיקות של אלמנטים אחרים, כי כמו שאמרתי, אומרים לנו, קחו את הטיל הזה, שחובר למשגר קרקעי, ועכשיו, as is, רק התחלף במשגר אווירי או מספינה, שוב, אם כל המערכת הזאת מודלה באובייקט אחד, ברור שעכשיו הניתוק של המשגר הקרקעי והוספת דינמיקה של ספינה זה משהו מאוד לא טריוויאלי, אבל אם בניתי נכון את המערכת מראש, אז קל לי מאוד להוציא את קופסת המשגר, לשים במקומה משגר אחר, חיישן אחר, מנוע אחר, אוקיי? בדיוק אותם תהליכים שאנחנו בכובע של מפתחי אלגוריתמים מעניין אותנו לראות, ככל שנבנה את הקופסה הזאת בצורה חכמה יותר ומודולרית יותר, נוכל לענות על התשובות האלה יותר בקלות, ואני מזכירה, time is money, ותהליכים האלה צריכים להיות קצרים ויעילים ככל שאפשר. אז זה בעצם העיקרון הראשון, והעיקרון השני שטיפה הזכרנו, ובעיניי וגם שוב כמו שדוד כבר הזכיר, הקשה מכולם, השיקוף הפיזיקלי של המערכת, ואיך אני יודעת ששיקפתי מספיק טוב, ולא פחות חשוב, לא יותר מדי טוב, אמרנו, לפי הגדרת המטרות, מה אני רוצה לדמות כאן, ואיזושהי הבנה, זאת אומרת, לחלק הזה מאוד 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 צריך את הניסיון ואת ההבנה האלגוריתמית של מה הדברים שמשפיעים עליי, שמשפיעים על התהליך שאותו אני רוצה להוכיח, או ישפיעו על ביצועי האלגוריתמים שלי. אני חושבת שזה החלק המסובך ביותר שלא לומדים אותו בשום מקום עד שלא מתנסים ו... לצערנו גם נכווים מדי פעם, ולפעמים אנחנו הולכים לניסוי, בסוף בכל זאת צריך לעשות כמה ניסויים אמיתיים, ורואים איזושהי תופעה הזויה של איזושהי גמישות במערכת, וזה קרה לנו, או איזשהו חריר אוויר ברמה של מיקרונים, שבידר טיל במשקל 2 טון. זה קרה, וזה לא סומלץ, כי מי חשב, ולפעמים... גם זה קורה, אבל אנחנו לומדים כל הזמן מהניסיון. אז ללא ספק זה, העיקרון הזה ברור, אני רוצה להוכיח אלגוריתמים, אני רוצה להראות ביצועים, אני חייבת לשקף את המערכת בצורה הנכונה מבחינה פיזיקלית. ושוב, העיקרון הזה שלפיו הסימולציה הזאת נבנית מסימולציות של מכלולים, בא פה מאוד לעזרתנו. כי האיש שממדל את מערכת ההיגוי בכובע שלו כ... בקר מערכת ההיגוי, מכיר טוב טוב את המערכת שלו ויודע למדל אותה בצורה טובה, ואיש המנוע את המנוע, ואיש אווירודינמיקה אווירודינמיקה, ואותו אינטגרטור שבונה את הסימולציה המערכתית, שיכול להיות שיש לו טיפה פחות הבנה בכל אחד מהמכלולים,
מסתמך בעצם על המקצועיות של האנשים בתתי המערכות. החלק השלישי שמשרת גם הוא את הוכחת המערכת, זה תמיכה בתהליכים מערכתיים ובאינטגרציה. אסף הזכיר, המוצרים שלנו הם עתירי תוכנה, ובאמת לא מזמן ישבתי עם אנשי מחשב מרכזי, וככה בטעות מישהו התבטא ואמר, ואז התוכנה מרימה את הכנפיים, או ואז התוכנה מרימה את הטיל, ואני אמרתי, ואני חשבתי שהכנפיים מרימות את הטיל הזה, כל אחד איכשהו מסתכל על זה, אבל באמת התוכנה היום היא, היא חלק מאוד מרכזי במערכות הטילאיות, ואנחנו באמצעות הסימולציה היום, ואני עוד אחזור לזה, מגיעים לרמת בשלות ואימות של התוכנה, לפני שיש לנו איזשהו רכיב חומרתי על השולחן. לא רק על ידי זה שאנחנו משלבים אלגוריתמיקה בתוך הסימולציה, כמו שאסף הזכיר, אלא אנחנו ממש משלבים את כל יחידת המחשב, דימוי של כל יחידת המחשב המרכזי, שזה מעבר לאלגוריתם, כל הממשק המבצעי, כל הלוגיקות שעוטפות את זה, בעצם עד כדי מערכת הפעלה ותקשורות, שזה כשאני עובדת ב-PC או במערכת מדומה, לא מעניין אותי. כל שאר הדברים, כל המטען הפונקציונלי החשוב שיש לי ביחידת התוכנה, ואני מזכירה, כולל ממשק מבצעי, כולל המרת יחידות, כולל כל הדברים האלה שבקובע הפיזיקלי, לכאורה לא מעניינים אותנו. כלומר, אלגוריתם נושא אלגוריתמים, אני מניח שהוא מקבל רדיאנים, מוציא רדיאנים, הכל בסדר, מטרים לשנייה, כולנו מדברים באותה שפה, עד שמגלים, ושוב, הכל מקביעות שקרו, עד שמגלים שלקחו מערכת, החליפו את מערכת המדידים, מערכת המדידים הזו היא אמריקאית, מודדת בפיטים, לא במטרים, לא לקחו את זה בחשבון, והנה, טיל ברצפה וזה קרה. אז אם, לו הייתי משלבת את כל המחשב המרכזי עם הממשק המבצעי, עם אותו מערכת מדידים כבר ברמת הסימולציה, ולא מחכה שתבוא מערכת המדידים האמיתית, יכול להיות שהייתי כבר מגלה את זה בסימולציה. אז אנחנו משלבים היום תוכנה בסימולציה ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה יתרון עצום מבחינה של אינטגרציה של ממשקים. קחו שוב את מערכת כיפת ברזל, השוב מפותח באמפרסט, המקם באלטה, מערכת הטיל אצלנו, המשגר אצלנו אבל בחטיבה אחרת, וממשקים מבצעיים לרוב בין כל החלקים האלה. וברור לנו שאנחנו לא רוצים להגיע לסוף הדרך, לשים את כל הכרטיסים האלה האמיתיים על השולחן ולהתחיל לראות את זרימת המידע ביניהם. ובסימולציית כיפת ברזל יש לי את דימוי השוב על ממשקיו ומבצעים המלאים. כנ"ל המקם, כנ"ל הטיל, כנ"ל המשגר. אני חושב שכולם יכולים לדמיין את הכוח הגדול שיש לנו במערכת כזו. זה מבחינת ממשקים, אבל גם מבחינת תהליכים מערכתיים. אם תהיה לי רק סימולציה של טיל, או רק סימולציה של שוב, ובתוך הדימויים האלה ישבו רק התהליכים הפיזיקליים, ואני לא אראה את התהליך המערכתי כולו מקצה לקצה, אז יכולת האימות שלי והבדיקה שלי של המערכת היא מאוד מאוד לוקה בחסר. הצרה הגדולה שלנו, כמו שאומרים, אין רע בלי טוב, שזה נורא יפה כל המטרות האלה וכל העקרונות האלה, אבל כמו שבדרך כלל קורה, הם די עומדים בסתירה אחד לשני. כי כמו שהזכרתי קודם, את איש האלגוריתם, או את איש שאני קוראת לו האיש הפיזיקלי, הוא באמת רוצה לדמות את מערכת ההיגוי, הוא רוצה לדמות את מערכת ההיגוי בפרטי הפרטים, ובשבילו אין אף פעם enough is enough, כמו שדוד הזכיר, ועד שהוא לא ידמה את הגן הכי בסיסי, או במקרה שלו, את האלקטרון הכי בסיסי שעובר במערכת ההיגוי, או את באמת את החיכוך ואת הצמיגות, אם אנחנו מדברים על סרבו הידראולי, זה בשבילו לא מספק, והוא חייב את זה בתוך הסימולציה, אבל מה לעשות, בשביל לדמות את התהליך הפיזיקלי המאוד מאוד מהיר הזה, אני עכשיו צריכה לדמות את להריץ את הסימולציה, בתדרים מאוד מאוד גבוהים. אז זאת המטרה שלו, ולעומת זאת המטרה של מהנדס המערכת, אני מזכירה,
היא לראות איך לפזר את המשגרים בגוש דן, והוא רוצה עכשיו להריץ אלפי תרחישים עם עשרות טילים ועם מאות מטרות, ואם עכשיו בכל אחד מהטילים המדומים בסימולציה יהיה את אותה צמיגות הזאת שמכריחה אותי להריץ את הסימולציה ב-8,000 הרץ, אז אני אחכה, מבצע עמוד ענן כבר יסתיים עד שאני אתן את התשובות, והמטרות פה עומדות בסתירה אחד לשני. ואיש האלגוריתם, עוד איזושהי סתירה, איש האלגוריתם אמרנו הוא חי בעולם פיזיקלי, העובדה שבסופו של דבר לוקחים את הנתון הזה שיוצא מהאלגוריתם שלו, ומעבירים דרך סקייל פקטור, ומקבצים, ומרחיבים, וליטל אינדיאן, וביג אינדיאן, ממש, ממש לא רלוונטי לו לחקר האלגוריתם, אבל אותו איש תוכנה שגם רוצה לאמת את התוכנה, את הפריפריה, הוא רוצה גם לדמות אותה באמצעות אותה סימולציה, רוצה להוכיח את הדברים האלה, את הממשקים המבצעיים, שוב שתי מטרות שעומדות בסתירה אחד לשני, כי עכשיו איש האלגוריתם רק רוצה לבדוק מה היה קורה אם הוא היה מוסיף עוד איזה נתון בממשק, אבל הממשק הזה כל כך דרקוני בעיניים שלו, שהוא צריך איתו את איש המחשב המרכזי כדי להוסיף עוד איזה נתון לממשק, והנה יש לנו סתירה בין המטרות השונות שהסימולציה אמורה לשרת אותן. אז העיקרון שמנחה אותנו בעבודה, ואמרנו זה צומח מלמטה למעלה, העיקרון שמנחה אותנו בסימולציה המערכתית היא סימולציה אחת. סימולציה אחת שמשרתת את כל המטרות האלה, ויש לנו כאן איזושהי דוגמה מהחיים, אם הייתי מצליחה לקרוא מה כתוב, אבל איזושהי סימולציה שמכילה גם את דימוי הטילים וגם את דימוי המטרות והסביבה והמשגר והשוב, ובתוך טיל יש לי את ראש הביוד והסרבו והמנוע והאווירודינמיקה והמסה והמחשב המרכזי ותהליך עיבוד התמונה, ואני חושבת שהבנתם, וזה עוד לפני שטיפלנו בריבוי מטרות, ריבוי מקמים, ריבוי משגרים, ריבוי טילים, נושא שהוזכר כאן קודם על ריבוי אובייקטים ועוד נושאים שמספחים. אז איך בכל זאת אנחנו מטפלים בסתירות האלה בין השימושים השונים? פה בא לעזרתנו נושא הקונפיגורציות. סימולציה המערכתית בנויה בקונפיגורציות. אני יכולה להריץ טיל, נרד רגע לרמה של טיל, אני יכולה להריץ טיל שבו ראש הביות מדומה בצורה מאוד מאוד מלאה, ויצריך אותי לרוץ באלפי הרצים כדי באמת לדמות את הפיזיקה שאני רוצה להביא לידי ביטוי, אבל אני יכולה גם לדמות אותו כאיזושהי פונקציה תמסורת פשוטה, שמדמה קו ראייה בצורה אידיאלית, ואני יכולה בקלות, כי בניתי את הממשקים עבור שני המודלים האלה, את ה-input-output, בניתי בדיוק באותה צורה, והם חליפים, ואם עכשיו רוצים לבדוק את תהליך הביות לעומק, אני אריץ את זה עם המודל הזה, ואם עכשיו אני רוצה לענות על לבחור לגבי גוש דן, אני אריץ את זה עם מודל מפושט. אני יכולה ללכת עוד יותר למעלה, ולהגיד כל הטיל שלי, כשאני רוצה באמת לעשות איזושהי סטטיסטיקה של כיסוי, כל הטיל שלי הוא יכול להיות משהו נורא נורא מפושט, למי שקצת בא מהעולם הזה, כל הטיל יכול להיות איזושהי נקודת מסה, עם איזושהי סטטיסטיקה של מרחקי החטאה, איזושהי סטטיסטיקה חכמה של מרחקי החטאה, וזהו. זה איזושהי קופסה שחורה פשוטה מאוד, שרצה מאוד מאוד מהר, ואני יכולה עכשיו לשים מאות כאלה, וכפי שאתם יודעים, גם בכיפה, גם בשרבית קסמים, שזה האח הגדול של כיפת ברזל, אלה הסצנות, אלה התרחישים שאיתם אנחנו צריכים להתמודד, יש לנו מאות טילים, ואני רוצה עכשיו לראות האם המקם עומד בעומס, לא עומד בעומס, אז באמת שהאווירודינמיקה של הטיל לא נורא רלוונטית לשאלה הזאת, וטיל בתור נקודת מסה עם איזושהי סטטיסטיקה והחתימה הטרמית שלו בהחלט מספק אותי. אבל אם אני לטובת העניין הזה חייבת לבנות את הסימולציה בצורה מאוד נכונה, ככה שהממשקים של אותו טיל מפושט והממשקים של הטיל המלא יהיו אחד ויהיו ברי החלפה. דלג. אז מה אנחנו עושים עם זה? הזכרתי, אני חושבת, קצת דרך העקרונות, נחזור על זה שוב. המטרה המסורתית ביותר של סימולציה מזה שנים היא סביבת פיתוח ואישור לאלגוריתמי המערכת. ושוב, דגש אלגוריתמי המערכת. כשאיש מכלול רוצה לפתח איזושהי אלגוריתם ברמת המכלול, הוא לא צריך ולא כדאי לו להשתמש בסימולציה המערכתית, הוא צריך להשתמש בסימולציית המכלול שלו. אבל כאשר אנחנו מדברים על אלגוריתמים מערכתיים יותר, כמו למשל בקרת טיסה,
אני צריכה איזושהי סימולציה כבר ברמה יותר רחבה, את מודל היגוי, אווירודינמי, מסה, דינמיקה, כל מה שמשפיע לי על בקרת הטיסה. שוב, השיקול כאן, או העיקרון כאן של השיקוף הפיזיקלי והשיקוף הפיזי הוא חשוב מאוד, ואני יכולה לאמת את אלגוריתמי בקרת הטיסה שלי בתנאים שונים, עם פרמטרים שונים, אין ספור תרחישים. ושוב, בכובע הזה של מפתחת אלגוריתם, העובדה שבסופו של דבר האלגוריתם הזה יושב בתוך איזושהי יחידת מחשב, לא או פחות רלוונטית לטובת פיתוח האלגוריתם. החלק השני שתפס תאוצה מאוד בשנים האחרונות, הזכרתי אותו, הוא באמת לפני השלב ההיברידי, לפני שיש לי חומרות על השולחן, זה כלי להורדת סיכונים בפיתוח, בהיבטי אינטגרציה, אישור תוכנה, דיברנו על זה, יכולת בדיקת תהליכים מערכתיים מקצה לקצה, משיגה אמינות תוכנה גבוהה, משמעותית, על ידי זה שאני משלבת ממשקים מבצעיים. ושוב, דיברנו כאן, וזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, דיברנו על זה שכשאנשים מפתחים את סימולציית המכלול, או יותר מזה, אפילו כשהם מפתחים את המכלול עצמו, הם לוקחים בחשבון שזה יצטרך באיזשהו אופן להשתלב בסימולציה מערכתית. והדוגמה של תוכנה היא דוגמה מצוינת. כי לכאורה, כשמישהו מפתח תוכנה, שאיזשהו כרטיס, יחידת תוכנה, לטובת, זה אמנם לא הנדסת תוכנה נכונה, אבל התוכנה תעשה את אותו דבר אם הוא יפריד בין החלק הפונקציונלי לחלק של התקשורות, לחלק של התזמונים, לחלק של הדיבור מול מערכת הפעלה. אם הוא יפריד את זה ברמה של שכבות, זה ייתן משהו, ואם הוא יעשה הכל ביחד ובדק את זה מספיק טוב, יכול להיות שזה יעשה את אותו דבר. אבל אם אני אקח את אותה תוכנה שהוא עשה הכל יחד, טיפל במערכת הפעלה ופנה לתקשורות וביצע את האלגוריתם והכל בפונקציה אחת, אם אני ארצה את זה עכשיו לשלב בסימולציית PC, זה כמעט בלתי אפשרי. וזה היה בלתי אפשרי בעבר. אבל היום כשחבר'ה של מחשב מרכזי אצלנו מפתחים את יחידת התוכנה, הם מפתחים אותה מראש מתוך ידיעה שהם ירצו לשלב את זה בסימולציית PC. זה משהו חזק מאוד, אתם צריכים טיפה להקל את זה. כלומר, כשאני לוקחת את יחידת המחשב המרכזי הזו, אני מקלפת מעליה את השכבות, מקלפת ממש בקלות, את שכבת הטיפול בתקשורת ואת שכבת הטיפול במערכת ההפעלה המסוימת שאיתה פועל הכרטיס האמיתי, ונשארתי עם המטען הפונקציונלי שמעניין אותי לשלב בסימולציה, ואנחנו עושים את זה היום כמעט ב-no time, וזה יתרון עצום. המטרה הנוספת הנושא הנוסף שאיתו אנחנו עושים שימוש בסימולציה, הזכיר את זה אסף, הסימולציה היא היברידית, סיימתי איזשהו שלב של הוכחה על השולחן, ביצעתי איזשהו עימות ברמה אלגוריתמית, הגעתי למקסימום יכולות הבדיקה שלי מבחינת ממשקי תוכנה, זה לא מספיק וחס וחלילה שלא נשכח שאנחנו לא מסיימים הוכחה של מערכת בסימולציה. זה איזושהי יומרנות ואיזושהי יוהרה אולי מצד אנשי הסימולציה, לא לשכוח. צריך להקדיש את הזמן ואת המשאבים לבדיקת המערכת האמיתית, אבל התשתיות שלנו היום בנויות ככה שאנחנו יכולים בקלות להחליף מודל או מודול בחומרה אמיתית בצורה מודולרית ופשוטה, שוב, תוצאה של זה שתכננתי פיזית נכון את המערכת. את ה-ICD כבר מימשתי בסימולציה, אז כשאני הולכת לחבר את הקופסה האמיתית, העסק נהיה הרבה יותר פשוט, יש לנו מנגנון ניתוב מידע חכם שיודע להגיד, עכשיו אני מקבל את הנתונים ממודל, או עכשיו אני מקבל את הנתונים מיחידת חומרה האמיתית. מי שמכיר קצת ברפאל, לזה אנחנו קוראים גס. אז באמת התחלנו מסימולציה שהיה בה איזשהו דימוי של אלגוריתמים ודימויים של חומרות שונות ודימויים של מערכת פיזיקלית. אני הולכת ומחליפה את כרטיס האלגוריתם הזה דרך אותו מנגנון ניתוב בכרטיס אמיתי, והסימולציה ממשיכה לנגן ולא יודעת בכלל שהחליפו לה את הדימוי הזה ביחידה אמיתית. עכשיו, לכאורה אפשר לשאול מה הבעיה, כל מי שהתעסק בבדיקות תוכנה,
למה אני צריכה את כל הסימולציה? אני אקח את הכרטיס הזה, יזריק לו כל מיני אינפוטים, אראה כל מיני אוטפוטים, והוכחתי את הכרטיס הזה. זאת אומרת, למה אני צריכה את הסימולציה בצד על מנת לעשות בדיקות תוכנה לכרטיס הזה? אז מה שמאפיין מאוד את המערכות שלנו ברמה המערכתית, שוב, וזה אותו ריבוע שציירתי על בקרת הטיסה, שהתהליכים שלנו הם תהליכים בחוג סגור, גם את זה דוד הזכיר, לא רק שיש איזושהי השפעה שמשהו מוביל למשהו, אלא התהליך הוא תהליך בחוג סגור. אני נותנת איזושהי פקודת הגה, זה גורם לטיל לזוז בצורה מסוימת, וכתוצאה מזה שהטיל זז בצורה מסוימת, לפי זה אני אתן את פקודת ההגה בצעד הבא. ולכן אני לא יכולה לבצע פה בדיקות בחוג פתוח, אנחנו עושים גם את זה, אבל זה לא מספק. מכיוון שלהעיף טיל במעבדה זה טיפונת מסובך, אז כשאני עושה בדיקות תוכנה ליחידות האלה, אני חייבת את הסימולציה לצד החומרה האמיתית. וככה אני יכולה ללכת, אנחנו קוראים לזה מודל הזוגות, ואת כל תיאוריית השילובים, שגם היא בבסיס השיטה, אחרי ששילבתי יחידת מחשב מרכזי אמיתית, עכשיו אני גם יכולה לשלב סרבו אמיתי, ומחשב עיבוד תמונה אמיתי, וככה לעלות בתהליך האימות ולשלב גם עוד ועוד רכיבים אמיתיים. את האווירודינמיקה אנחנו לעד נשאיר כנראה בסימולציה. עד כדי הגעה לקונפיגורציה מלאה ככל שניתן. ושוב, אני מזכירה כאן את המטרות השונות של הסימולציה, כי כשאני רצה במערך היברידי, אז אחד האילוצים הקשים שלי הוא באמת זמן ריצה. אני חייבת פה, הזכרתי חוג סגור, אני חייבת להתכנס פה לזמני ריל טיים. וזמני הריל טיים שלנו במערכות הילאיות, וגם במערכות כמו שאסף הזכיר, כמו במעיל רוח, הם בקצבים מאוד ומאוד גבוהים. המחשב המרכזי של מערכת שרבית הוא בקצבים של אלפי הרץ. ואני צריכה בעצם שצד של סימולציה, כל מה שאמרתי, כל הדימוי של התהליך הפיזיקלי, יתכנס לתוך צד חישוב של אותה יחידת מחשב מרכזי אמיתית. ושוב, באה לעזרתי הקונפיגורציות, כי כשאני רוצה לאשר משהו במעבדה היברידית, אני זוכרת מה המטרה שלי. במעבדה היברידית לא מעניין אותי לאשר ביצועים. אני רוצה לאשר ממשקים. אני רוצה לאשר את התהליך מקצה לקצה. ולכן אני אשתמש שם כנראה בקונפיגורציות של דימויים מפושטים, כי בשלב הזה האימות הוא בהיבטים של אישור מערכת, ולא בהיבטי ביצועים, וזה מאוד חשוב. סיימתי להוכיח את, ככל שניתן את המערכת על השולחן, סיימתי להוכיח ככל שניתן את המערכת, התהליכים, את האלגוריתמים, ברמה של סימולציה היברידית. וכמו שאמרנו, אני לא יכולה לעשות אין ספור ניסויים, והסימולציה, אני חושבת, אסף הגדיר את זה מצוין, שדה ניסויים דיגיטלי, זה ממש, ככה אנחנו מסתכלים על זה. אנחנו יכולים לחזות את התנהגות המערכת באין ספור תרחישים, ואנחנו באמת, שוב אני אקח לדוגמה את כיפת ברזל, אלפי ועשרות אלפים תרחישים שבהם המערכת הזאת צריכה לעמוד, קסאמים וגרדים ומלטים ובמזג בלילה וביום וברוחות כאלה ואחרות, ותלולי מסלול ושטוחי מסלול, ועם ראש ביות כזה ועם ראש ביות אחר. כולם קצת מכירים את הנושא. אפשר באמצעות הסימולציה לעשות ניתוח של גזרות בטיחות, לעשות בדיקות רגישות לדברים מסוימים, לייצר בדיקות התכנות לדור הבא, ניתוחים סטטיסטיים, הכל באמצעות אותה סימולציה. זה גם הכלי המרכזי, כמו שאמרנו, לביצוע ניסויים בשיטת ללכת בלי ולהרגיש עם. אני חייבת, ושוב מזכירה את זה הרבה לאנשים של התחום שלי, לא להיות יהירים מדי לגבי הסימולציה, מוכרחים לבצע מספר מסוים ומסוים משוב אמנות של ניסויי שדה בנקודות מושכלות, מתחילים בדרך כלל בנקודות נומינליות, בוחרים כמה נקודות קצה, ומתקפים את הסימולציה באמצעות הניסויים, כל הזמן מתקפים את המכלולים מול המכלולים האמיתיים, מתקפים את כל הסימולציה מול המערכת האמיתית, מפענחים את הניסויים בעזרת הסימולציה המערכתית,
לפעמים התהליך הוא לתקן פרמטרים בסימולציה, לפעמים התהליך הוא הפוך, באמת לזהות כשלים בניסוי באמצעות מידול תופעות בסימולציה. אבל once יש לי איזשהו ביטחון בסימולציה שלי, ותיקפתי אותה, אני יכולה להריץ אותה במגוון רחב של ניסויים במרכאות, ויש לי תוצאות ברות סמך על סמך המודלים המתוקפים מניסויי השדה. לנו כאן איזושהי דוגמה לתהליך של ניסוי, תהליך מאוד מאוד חשוב שנוטים לדלג עליו, אבל לפעמים יוצאים מניסוי, אני אומרת את זה הרבה ברפאל, הניסוי היה מוצלח, הוא היה מוצלח כי הוא פגע במטרה, אבל הוא לפעמים פגע במטרה כמעט כמעט בניסים, אז היה, באמת הייתה לנו איזושהי מערכת, הטיל פגע במטרה, אבל כשהתחלנו להסתכל פנימה לתוך הגרפים, אז ראינו שההגה שנצרח בפועל היה הרבה יותר גבוה ממה שראינו בסימולציה. יש לנו כאן טלמטריה מניסוי, יש לנו כאן סימולציה נומינלית, וזה כמות ההגה שנצרכה, ואותו הגה שנצרך היה מאוד מאוד קרוב, אם אני זוכרת נכון, הגבול היה שתי מעלות, כלומר אם הוא היה צריך קצת יותר הגה, מן הסתם הניסוי הזה היה נכשל. ולכן זה לא מספיק לומר, הטיל ביצע את מטרתו, אפשר להמשיך הלאה, אנחנו מוכרחים לתקף את הסימולציה עם תוצאות הניסוי, כי אם אני אקח עכשיו תרחיש קצת יותר קיצוני, הוא כנראה היה נכשל. ובאמת אני יכולה באמצעות הסימולציה להתחיל לשחק עם כל מיני פרמטרים, קצת מי שמכיר את המטריה יודע מה משפיע על הגה, מה יכול לגרום לזה, או שהמודל האווירודינמי שלי לגמרי שגוי, או שהיה איזשהו בייס על ההגאים, איזושהי מדידת הגה לא נכונה, שגרמה לי בחוג הסגור לצרוך הגה יותר גבוה, ובאמת באמצעות הסימולציה אני יכולה לנסות הכל, לשחק קצת עם פרמטרים אווירודינמיים ולראות אם אני מתקרבת לתוצאות הניסוי, לשים שגיאות הגה ולראות אם אני מתקרבת לזה, ובאמת התהליך הזה בוצע, והתגלה באמת שהיה איזשהו בייס על המדיד, שאם אני מסמלצת אותו אני מגיעה לתוצאות מאוד קרובות לסימולציה. זה תוקף, עכשיו הלכו לניסוי קטן של המכלול וראו שבאמת יש את השגיאה הזאת במדיד, ועכשיו יכולתי, אחרי שיש לי סימולציה מתוקנת, להריץ שוב את מרחב התרחישים ולראות שלצערי במגוון רב של תרחישים הטיל הזה היה נופל, ולטפל בבעיה הזאת. אז הסינרגיה בין האימות, התיקוף של הסימולציה, תמיד לסמוך עליה ותמיד לא לסמוך עליה, ולדאוג לתקף אותה כל הזמן. שזה קצת פחות חשוב. זמני תם, נכון? גם על הסיכום? אוקיי, אז רק כמה מילים אחרונות לגבי התשתית שאיתה אנחנו עובדים בסימולציות מערכתיות. זה בניגוד, ופה אני חושבת זה הזמן שלי להתחבא מתחת לסטנד, שבניגוד, כן, אני הולכת לבדוק אם לא פינצ'רו לי את הרכב, כי בניגוד לשמואל אמר שלמרות שאנחנו לא משתמשים בסימולינק, הוא מרשה לי להציג פה. אבל האמת שזו שאלה כבדה שאנחנו בוחנים אותה כל הזמן, אבל היום, נכון להיום, בסימולציות המערכתיות של טילים, התשתית שאנחנו עובדים איתה היא תשתית רפאלית, נקראת רמוס למי שמכיר את המושג, תשתית שהיא באפליקציה של C++. זה רמוס גס, ויש גס סימולינק, אז הנה מצאנו את הקשר. באמת מתוך ראייה של מערכת מאוד מאוד גדולה, שצריכה לעמוד בזמני ריצה מהירים ביותר, אבל אני מוכרחה לציין, ואני לא אומרת את זה פה לצורך ההרצאה, ושמואל מכיר את זה שאנחנו בוחנים כל הזמן את סוגי המערכות שאיתם אנחנו כבר כן יכולים לעבוד בסימולינק, ובוודאי, כמו שהזכרתי, ברמת המכלולים, הרבה מהמכלולים שלנו, דימויי המכלולים, מפותחים בסימולינק, מיוצר מהם קוד אוטומטי, שמשולב לתוך הסימולציה שלנו, אז יש לנו גם ספרייה לבניית הסימולציות, מנגנונים של אינטגרציה, המעבר נתונים וכולי וכולי, גם סביבת אפליקציה להרצת הסימולציות, לניתוח שלהם, וגם כפי שהזכרתי אותו מנגנון שמדבר בין הסימולציה לבין סביבת החומרה בסביבה ההיברידית, ובדומה לסימולינק או בדומה לאפליקציות שונות, מטלאב וכל אפליקציה אחרת של סימולציה, היא שהאלגוריתם רוצה שמישהו יטפל, איזה מישהו יטפל עבורו באופן אוטומטי בכל העבודה השחורה, קלט, פלט, אינטגרציה, תשתיות מונטה קרלו,
תשתיות מתמטיות וכולי וכולי, וזה מפנה את מפתחי הסימולציה ומפתחי האלגוריתמים להתמקד בדימויים הרלוונטיים לאותה מערכת. סנאפשוט של התשתית שלנו. עד כאן. תודה.